יש ספר נקרא קו הישר ראשון. רבי צבי הירש קיידנבר, קודש קודשים. הוא כותב, כמה מבוזה אדם בשמיים, כמה השם שונא אותך, שכאשר מחייתך יורדת, רמת הגשמיות שלך יורדת, שכבר אתה לא יכול להרשות לעצמך לקנות את מה שקנית אתמול, ואחרי שאתה רואה שאתה נפול, אתה הולך למחשפים, לבבות, שיעשו לך כשפים. אומר קו הישר, כמה סנוי אתה אצל השם יתברך, שהרי מתנה היא לך שהקדוש ברוך הוא הוריד את פרנסתך. כי כשהקדוש ברוך הוא המעיט לך, והכאיב לך, ומחסיר לך משולחנך, זה כדי לא לשים על השולחן שלך את הבן שלך בחדר ניתוח. אומר בעל קו הישר, שחסר לך אוכל בשולחן, זה כי אתה חייב להשם כאלה חובות, שעל החובות האלה הבן שלך צריך לשכב על שולחן אחר. אז במקום שהוא לא ישכב על השולחן, השם מחסיר אותו מהשולחן, ועושה לך כפרת עוונות בזה שהוא מחסיר לך בשולחן האוכל שלך. ואתה מתחיל מה? לשנוא את השם. אומר השם, כי אתה שונא אותי שנאת חינם. לכן אתה רב איתי, מלכלך עליי, אתה יכול לריב איתו, לכלך עליו, כי אין לך אמונה וביטחון. עד לאן אתה הולך? אתה הולך לרשעי ישראל. אתה הולך לאור בן ציפור. אתה הולך לאור למחשף. אתה הולך לבקש עזרה מבן אדם בשר ודם. אומר הקדוש ברוך הוא, אוי, כותב קו הישר, שנוי אתה אצל השם, ששונא חינם אתה. במקום להגיד לי תודה, שהחסרתי משולחנך שזה כפרת עוונות גדולה, אתה אומר, למה אין לי, לא מגיע לי שלא יהיה לי, למה יש לו ולי אין, למה הוא הרשע יש לו ולי אין. אבל אומר השם, אני אוהב אותך. עכשיו היה צריך להיות בן שלך, אשתך, אבא שלך, על שולחן ניתוחים. ואני הורדתי אותה מהשולחן הזה. כדי לתת לך מתנה. ואתה אומר, למה אין לי? איפה האלוהים? איפה השם? מה שווה להניח תפילין? מה שווה להיות יהודי שומר? אומר קו הישר, השם עשה איתך חסד. ככה אתה מודה לו? אומר, שנוי אתה.